היי כולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי. אני יובל, והסרטון של היום הולך להיות סרטון שאתם מבקשות ממני מלא, וזה מה אני אוכלת ביום. אז כן, כפי שיכול לשים לב, הרגע התעוררתי, אני בלי איפור, תסלחו לי, אבל שמתי את המשקפיים שלי ואני מוכנה להתחיל את היום. אז בדרך כלל אני מתחילה את היום עם כוס תה ירוק, ואני מעדיפה לא לאכול ארוחת בוקר איך שאני קמה, אלא באמת לאכול אותה רק כשאני רעבה. אז אני קודם מכינה את התה, אני מתחילה איתו, אני שותה תה ירוק לימונית לואיזה, והטעם האהוב עליי. עכשיו שימו לב שזה מה אני אוכלת ליום לדוגמה, זה לא מה שאני אוכלת בכל יום, אבל למען האמת אני תמיד מתחילה את הבוקר עם תה ירוק. אני נותנת לטיון להיחלט בערך 5 דקות, ובינתיים אני אתחיל להכין את ארוחת הבוקר שלי, היא דורשת הכנה מקדימה, כי אם אני רוצה לאכול אותה עוד בערך שעה וחצי, אני צריכה להתחיל להכין אותה עכשיו. אני הולכת להכין גלידה בריאה. כן, כן, הגלידה הזאת שאתם תמיד רואות אצלי בסטורי, ואני משוויצה בה, והיא הכי טעימה בעולם. אין בזה שמנת, אין בזה סוכר, יש בזה רק רכיבים טובים. וכרגיל, בננה מצילה את המצב, והיא זו שדואגת למרקם הקרמי והגלידתי. אז אני מקלפת בננה אחת, אני מועכת טוב טוב טוב, עד שזה נראה בערך ככה. ואני שופכת פנימה את היוגורט, לבן, רגיל, בלי סוכר, בלי כל מיני שטויות מסביב. אני ספציפית אוהבת את של מולר כי הוא מאוד סמיך, אבל זה לא באמת משנה. אני מערבבת את הבננה והיוגורט ביחד, ועכשיו אני מוסיפה את המרכיב הגאוני, שהופך את זה להיות גלידה שחיתות, פלוס סופר בריאה. קבלו את פירות היער הקפואים שלי. תמיד יש לי פירות יער כלשהם קפואים במקפיא, שזה מלא שימושים. מה שיש לי עכשיו זה פטל, ואני פשוט שמה כמה פטלים בגלידה שלנו ומערבבת את זה טוב טוב כדי שהמיץ והצבע יתחילו לצאת ותצא לגלידה כזאת עם טעם של פטל, ואז אני מכסה את הקערה בניילון נצמד ומכניסה למקפיא, ולא, אני לא אלכוהוליסטית, נשארו לו מלא וודקות מהחתונה. מחכים בערך שעה וחצי, ובינתיים התה שלי מוכן, ואני מתחילה את היום שלי. אני שותה את התה לאט לאט תוך כדי שאני עובדת, ובאמת שאני מקפידה להוציא את הגלידה רק כשאני רעבה. אבל תחכו מינימום של שעה, שעה וחצי, אם אתם רוצים שזה באמת יהפוך לכם להיות גלידה, למרות שגם בלי להקפיא את היוגורט הוא סופר סופר טעים, ואפשר לאכול אותו כמו שהוא. אוקיי, אחרי בערך שעתיים אני מתחילה להיות רעבה, אז אני מוציאה את הגלידה מהמקפיא, וטיפונת מערבבת אותה כדי שתגיע למרקם הגלידתי. בינתיים אני ממלאה לעצמי עוד כוס של תה ירוק, וכן, אני קמצנית ומשתמשת באותו טיון ממקודם. אני היחידה שעושה את זה. Anyway, ככה זה נראה. המרקם יוצא פשוט מפנק וגלידתי, וזה טעים בטירוף. זה סוג של גלידת וניל, בננה, פטל, משהו מרענן וסופר טעים. ארוחת בוקר מושלמת לקיץ. אני ממש אוהבת את ארוחת בוקר הזאת, ואני מכינה אותה די הרבה לאחרונה. אני די מרובעת בארוחות בוקר שלי, ולרוב הן יהיו מורכבות מיוגורט, רי ואולי אגוזים, אבל אני מספיק יצירתית כדי למצוא עצמי וריאציות שונות שלא ישעמם לי. ואני ממשיכה ביום שלי, אני ממשיכה לעבוד, זה יום כזה שאני בעיקר מול המחשב, וזהו, זו דרך מושלמת להתחיל את היום. אוקיי, הגיע בערך הצהריים, השעה כבר 2 ואני די רעבה, אז בדרך כלל בצהריים אני אוכלת או משהו כליל או איזה שהם שאריות מארוחת ערב של אתמול, וזה מה שקורה במצב הזה. יש לי קארי, קצת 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 קארי שנשאר מאתמול, של ירקות וטופו, אז אני אוסיף קצת מים לסיר ואחמם אותו, בינתיים אני לוקחת זוקיני, שוטפת אותו טוב טוב, ומשתמשת במחדד ג'וליאנים שלי, שהוא בעצם עושה מירקות ספגטי, כן, זה מושלם. אני כותרת את הטוסיק של הזוקיני, ואני מתחילה לחדד. יש חור בצד, אז מדי פעם יוצאים כאלה עיגולים, אני פשוט חותך אותם ומוסיפה אותם לספגטי, אני מדמיינת שזה פוזילי, והנה הספגטי המושלם שלנו מהזוקיני. אתם לא מבינות עד כמה זה טעים, זה תחליף מדהים לנודלס, ליטריות, לספגטי. עם רטבים אסיאטיים, אתם אפילו לא תרגישו בהבדל ולא תאמינו שמדובר בזוקיני ולא ביטריות. שמחו עליי. אני מחממת את היטריות עוד איזה 2-3 דקות עם רוטב, עד שטיפונת מתחמם וטיפונת מתרכך, וזה, תקשיבו, הדבר הכי טעים בעולם. מי שרוצה לדעת איך אני מכינה את הקארי, יש לי באינסטגרם, בהיילייטס, מתכונים, מתכון מסודר ומצולם. אז תיכנסו לשם, זה מחכה לכם. אני באופן אישי מעדיפה שלא לאכול פחמימות בצהריים, פחמימות מעיפות אותי, ואני מעדיפה משהו קצת יותר קליל בצהריים, אז הנודלס זוקיני הזה, או בקיצור זודלס, זו ארוחה מושלמת בשבילי. זה קליל, לא כבד בבטן, אבל זה מסביע ממש, והכי חשוב, זה ממש טעים. אז כן, תמיד שאני בהפסקת צהריים, אני חייבת לראות אם זה איזשהו משהו, אם זה סרטון יוטיוב, או משהו בטלוויזיה, והיום אני רואה את הפרק האחרון של שקרים קטנים גדולים, שזו סדרה מעולה, ממש ממש ממליצה. אני אפזר
עובר לי קצת לימון מלמעלה, אפשר לשים גם כוסברה. כרגע לא היה לי כוח להתעסק עם כוסברה, פשוט הייתי ממש רעבה ורק רציתי לאכול, אבל זה ממש יכול להוסיף. אני יודעת שזה נשמע מוזר, ספגטי שעשוי מקישו ומזוקיני, אבל אתם חייבים לפחות לנסות כדי שתבינו את הגאונות. תחשבו שאני אוכלת עכשיו ספגטי בלי פחמימות. מטורף. כן, ומלא מלא מים בצד. זה סופר חשוב, ורוב האנשים לא שותים מספיק מים. בימים האלה שאני כל היום עובדת בבית, בערך בשעה 4-5, פתאום יש לי מין ירידת סוכר כזאת, ואני חייבת איזה משהו מתוק, אבל אני לא רוצה לאכול משהו לא בריא. אז תמיד יש לנו במקרר קופסה של או עוגה או עוגיות בריאות שאני מכינה לבד, והפעם זה עוגיות גרעינים ואגוזים, אין כאן סוכר, אין כאן קמח, אין כאן שמן, זה רק גרעינים, אגוזים וחלבון ביצה. אם אתן רוצות שאני אעשה סרטון עם מתכון לעוגיות האלה, אז תכתבו לי למטה בתגובות. ליד זה אני יכולה להכין לי עוד כוס תה, או שלפעמים אני מכינה לי שוקו קורקום שאני מאוד אוהבת, וזהו, זה כזה נותן לי זריקת אנרגיה, וזה לגמרי עושה את העבודה. אז זה גם לארוחת ערב, וארוחות ערב אצלנו בדרך כלל זה ארוחה יותר מושקעת, כי זו ארוחה שאנחנו אוכלים ביחד, אני וליאור. אז היום אני הולכת להכין מוקפץ עם טופו, ברוקולי, עם פסטה שעשויה מקוסמת, שזה בעצם פסטה ללא גלוטן, וזו אלטרנטיבה ממש טובה לפסטה מחיטה. ממליצה בחום, זה אמנם קצת יקר, אבל בעיניי שווה את זה. אז אני מתחילה עם הטופו, חתכתי אותו מראש ושמתי אותו בצלחת יחד עם סויה ושום קטוש. והסוד שלי לטופו באמת טעים זה לתגן אותו בנפרד מכל התבשיל. אז אני מתחילה בלתגן אותו בטיפונת שמן, ואז אני מוציאה אותו הצידה שימתין לי, וממשיכה לתבשיל עצמו. החלטתי להוסיף גם זוקיני, אני מתה על זוקיני, אז חתכתי לעיגולים כאלה, ואני מתחילה בלתגן את הבצל על אש מאוד גדולה. בעצם כשמכינים מוקפץ, האש צריכה להיות הכי גדולה שאפשר, כי ההקפצה צריכה להיות במינימום זמן, אבל בעוצמה חזקה. אחרי זה אני מוסיפה את השום, את הזוקיני, ואני מטבלת במלח, פלפל, אבקת שום ושבבי צ'ילי. ערבוב קטן, ואני מוסיפה גם רוטב סויה, בערך 4 כפות רוטב סויה, משהו כזה, ועוד איזה כף של סירופ מייפל. בדרך כלל אני שמה דבש, אבל בדיוק נגמר לי. אז שמתי מייפל במקום. ובשלב האחרון אני מוסיפה את הברוקולי, כי הוא נהיה מוכן ממש מהר, ואני לא רוצה שהוא יהיה סמושי מושי, אז אני מוסיפה אותו לקראת הסוף. בינתיים המים שלי רתחו, והכנסתי את הפסטה לתוך המים, מבשלים אותה ממש כרגיל, כמו פסטה רגילה. אני מגרדת קצת ג'ינג'ר לתוך המוקפץ, זה אחד הדברים שהכי משדרגים את המוקפץ בעיניי, ממש ממליצה, זה הולך מדהים עם סויה. אני מחזירה סוף סוף את הטופו, מערבבת טיפ-טיפונת, וזה מוכן. אני מסננת את הפסטה, ובעצם זאת לא אני, זה עדיין מסירות של יור. אני עכשיו קצת שוטפת את הפסטה, ומעבירה אותה לסיר בשלבים, כדי לוודא שאין פה יותר מדי פסטה לעומת רוטב, עד שבעצם הכל מצופה טוב טוב ברוטב, ויש לי עוד קצת רוטב למטה, זה תמיד מפנק, וזהו, מוכן. אני מגישה את זה תמיד עם המון כוסברה טרייה ולימון. פעם ליאור הכריח אותנו לראות איזשהו משחק מעצבן בטלוויזיה. אלה החיים שלי, אין מה לעשות. שומי למעלה. כוסברה, לימון ובתיאבון. זאת מנה שיש בה גם חלבון, גם פחמימות איכותיות, גם ירקות, גם ירק טרי, ושוב, הכי חשוב, היא סופר טעימה. אז זה הכל היום, זה מה שאני אוכלת ביום ממוצע, בערך, כל יום אני אוכלת קצת שונה. מקווה שאהבתם את זה, מקווה שנתתי לכם כמה רעיונות מגניבים ובריאים וטובים. אל תשכחו להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם שסרטון חדש עולה. וכמובן, מחכה לכם גם באינסטגרם וכאן בתגובות למטה. אני אוהבת אתכן המון המון, ואנחנו נתראה מחר בבלוגוסט הראשון, יש!